ההסתדרות מציינת 100 שנה. זה ארגון שעשה כל כך הרבה מאז 1920, שלפעמים אני מרגיש שהיינו שם כשדברים פשוט קרו. נגיד, כשההסתדרות הקימה את ההתיישבות העובדת בארץ ישראל. וכשהיה צריך לבנות את יישובי חומה ומגדל, וליישב כל פינה בארץ, למי פנו? בדיוק! גם את מערכת הביטחון ההסתדרות הקימה מאפס. אבל אף אחד לא מדבר על זה. ואיפה ההסתדרות הייתה ב-48? כרגיל, במרכז התמונה. ההסתדרות עשתה מעל ומעבר בתחום העלייה והקליטה. היא בנתה למאות אלפי עולים חדשים דירות לגור בהן, מפעלים לעבוד בהן, ורשתות חינוך ללמוד בהן. היא אפילו שלחה מסעיות להביא להן חלב, יום יום. ועכשיו הגענו לשלב השאלה הזהה, יותר נכון לשלב התשובה הזהה, זה מין פורמט חדש כזה. איזה גוף ישראלי חיבר בין מגזרים, ייסד תנועת נוער, הוצאת ספרים, בנק, חנות קולבו, עיתון יומי, תיאטרון ומועדוני ספורט? ההסתדרות. על מי סמכו שתבנה מערכת רווחה מפוארת ותקים מוסדות שיפעלו למען שוויון מגדרי? על ההסתדרות. למי פנו כדי שתקים קופות חולים ותספק רפואה ציבורית איכותית ושוויונית? היי, ההסתדרות. למי פנו כשרצו להנחית אדם על הירח? אוקיי, לנאסה, אבל מי צעק להם מלמטה? כל הכבוד! 100 שנים בסיפור של כולנו. ותאמינו או לא, זאת רק ההתחלה.